איפה זה? בעצם לא. למה? למה לא הבאת? לא ידעתי מה לבחור. טמבל. איך התחתנתי עם כזה טמבל? מאיפה אני אמור לדעת מה לבחור? יש שם כל כך הרבה סוגים. פשוט בוחרים וזהו. לא צריך לעשות כזה עניין בכל דבר. יש שם כל כך הרבה סוגים. יש 1% ו3%. קופסת קרטון עם פקק, קופסת קרטון בלי פקק. בקבוק מפלסטיק, בקבוק מזכוכית. גדול, קטן, עם חיידקים, בלי חיידקים. ביו, טריו, וניל, שוקו, מוקו, חלב גמלים, חלב שקדים, חלב עיזים, חלב לטבעונים. ואם כל זה לא מספיק לאדם הקטן, אז יש גם חלב מסויה. שלום. את ידעת את זה? יש גם חלב מסויה. וגם חלב אורז. איך לעזאזל חולבים אורז? אני מסתיים. פשוט לא ידעתי מה לבחור. לא משנה, אני אשתה שחור. והקטנצ'יק שלנו יצטרך לשתות מים. נכון, אתה תצטרך לשתות מים בגלל שאבא לא ידע מה לבחור. מרים, אנחנו לא יכולים להמשיך ככה יותר. תפסיק אבשלום, הכל בסדר גמור. נכון, יונילה? איבדנו את הקשר עם העולם, מרים. עם החוץ. חלב, אני כבר לא מסוגל לבחור. עוד מעט, אנחנו נעלם. ולא יישאר מאיתנו כלום. אף לא פירור. איש לא ידע שהיינו פה. מספיק. יוני הוא הרבה יותר מסתם פירורים. יוני ימשיך את הדרך שלנו, וככה אנחנו נחיה לנצח. נכון? אתה תמשיך את הדרך של אמא ואבא, כי אתה הילד הכי מהמם בעולם, נכון? בזהירות אבשלום זה. מה שלומך, יוני? מה שלומך, ילד שלי, אה? התגעגעת לאבא? בטח שהוא התגעגע. תצטרך לשתות מים במקום חלב? לאכול לחם במקום אחית? ללבוש לבנים במקום חיתולים? למי אכפת? למי אכפת? אני לא אכפת ככה, אתה לא אכפת. אין יוני, נגמר. אין יוני. אתה לא אכפת, אתה לא אכפת, יוני. זאת בובה, מרים. את לא רואה? תסתכלי! תבקרי כבר את העיניים שלך ותסתכלי! אחרת למה אנחנו הולכים ומזדקנים והוא לא, אה? למה אנחנו הולכים ונרכבים בזמן שיוני הזה נשאר תינוק, אה? למה? אתה רק זה את יוני! אין יוני! הוא לא קיים! 30 שנה! 30 שנה שאנחנו מבלים את החיים שלנו בדיבורים לזה בובת פלסטיק דויה ומתפוררת! לא יצא ממנו כלום! פינוקיו לפחות קם לתחייה! בובה כפויה טובה! הדבק לו את הרגליים כבר 20 פעמים! היה טרף נושרת לו! די מרים! מספיק! העולם תומם בחיקו מתנה בשביל כל אחד מאיתנו! אנחנו לא קיבלנו את שלנו! וכנראה שכבר לא נקבל! לא, אבל זה בלתי אפשרי! ככה זה! בואי הנה מרים, לאן את הולכת עכשיו באמצע הלילה? זה לא בשבילך מה שהולך שם בחוץ. משוגעים שם בחוץ, משוגעים כולם! זה לא הגיוני שאני מצאה לי מקלפה כבר יותר משעה, אני מוכרח. אז תגיד שהיה לך לאיבוד, שלא מצאת אותו במשך שעות. אמרנו את זה כבר אתמול, זה לא יעבוד. אז תגיד שהייתה לה עצירות, שלקחה שעות לעשות את הצרכים שלה. בלה. נמאס לי מזה. אני אוהב אותך. תפסיק. אם היית אוהב אותי, אז כבר היית עוזב. נו, בואי נה ניכנס לזה שוב. אני אחרי עבודה ארוך ומייגע. אני עייף, אין לי כוח ובטח שאין לי סבלנות להיכנס ל... עקב את הרים הרגשית הזאת עכשיו. אני באמת חייב ללכת.
אבל זה בדיוק העניין, שאתה תמיד חייב ללכת. אתה בא מתי שמתחשק לך, הולך כשנמאס, ואני צריכה לשבת פה ולסבול את הדממה שאחרי. בלה. אתה כבר מבטיח לי במשך חודשים שאתה עוזב אותה, בעוד כמה ימים. את יודעת איך שים תינוק, זה לא פשוט. אם לא היה לי ילד, כבר מזמן הייתי רק שלה. אם לא היה לי ילד. הלוואי והילד הזה כבר היה נעלם. בלה, די, תביני אותי. נמאס לי. אני לא מוכנה להמשיך במצב הזה יותר. מה את רוצה? מה את רוצה ממני עכשיו? אני מצטערת, אבל גם לי יש חיים, גם לי יש גבולות. כל מה שאני עושה כל היום זה יושבת פה ומחכה שתצא לטיול עם הכלבה, או שתלך לקנות חיתולים בסופר. החיים שלי תלויים בשלפוחית השתן שזה ביתך! היא פיתטית. הפכתי להיות אישה קטנה ועלובה, אישה בלי עתיד. מה נהיה ממני? מגיע לי יותר. אני הולך עכשיו. לא כי אני רוצה, כי אני צריך. האמת שכבר לא נראה לי שתעזוב אותה אי פעם. אני רק איזה משחק בשבילך, שעשוע זמני. אני אעזוב אותה, אני רק צריך עוד קצת זמן. נגמר הזמן! אני לא יכול ככה, לא יכול בלחץ הזה. אתה לא יכול בלחץ הזה. אוי, אני באמת מאוד מצטערת, אם אני מקשה עליך! אבל הסוף הגיע. אתה חייב להחליט. אם אתה לא מגיע עם תשובה, אנחנו גמר. את לא רצינית. יותר רצינית מזה, בחיים לא הייתי. והאמת שזו תחושה די נעימה. אסרטיביות. אסרטיביות? אני רוצה תשובה ממך בחצות. חצות? אני לא יכול להתקשר בחצות. גם ככה היא כבר חושדת בכל שיחות טלפון שלנו. אז תצא לטיול עם הכלבה. אני אחכה לך מתחת לפנס. אם אתה לא מגיע עם תשובה, אנחנו גמרנו. סופית. אסרטיביות. משה! מה? משה! מה? משה! מה? אתה רואה את העץ הזה? לא. מה ההבדל ביני לבין העץ הזה? הבדל. אני אגיד לך מה ההבדל, אין הבדל. הבדל חזק. אנחנו יושבים פה כל היום ולא עושים כלום. הוא מייצר אוויר ואני מבזבזת אותו. העץ לפחות לא מקטר. הוא כל כך משעמם. ככה צריך להיות. שקט ציבורי. את רוצה הפתקאות? צי למוסקבה. צא אתה למוסקבה. אני לא יכול. מותר שם. אני סבל בקור. צריך אקלים טרופי. מה אנחנו עושים פה לילה-לילה, אם לא קורה שום דבר? למה צריכים אותנו? במה אנחנו תורמים? כששאלו את אדמונד הילרי, למה הוא טיפס על האברסט? הוא ענה, כי הוא היה שם. נמאס לי כבר מהחוסר מס האינסופי הזה. אני כל כך צריכה שיקרה משהו. משהו גדול, בומבסטי. אני זקוקה לזה נפשית, האושר שלי תלוי בזה. המעט. הוא מחולל את מיטב האושר. ניטשה. איך נגיע למעלה אם לא קורה שום דבר? איך נתקדם אם אין ממה? אתה לא חולם להיות משהו? מישהו? כמו סופרמן. הציל את העולם מכוחות הרשע, להיות גיבור על! איפה הם כוחות האופלה? למה רק כאן לא קורה שום דבר? אני חושב שאנחנו צריכים לדבר. היית בביטוח לאומי? שכחתי. כמובן. שכחתי, קורה. שבועיים ברציפות. אני אלך מחר. נחכה ונראה. נראה באמת. אם זה לא קשור לעבודה, זה לא חשוב. זה לא נכון. אולי עם העליצת על הפרצוף וכפתורים על החזה, היית מעיף מבט לעיתים יותר דחופות. איריס. שומע? שומע. הוא בוכה. כן, הוא בוכה. אתה לא מתכוון לקום? אנחנו צריכים לדבר. אני קמתי אתמול. ואני קמתי שלשום. אני לא קמה. גם אני לא. התפוצץ לי הראש. איריס, לא טוב לי ככה. אז תמכור אותו, הוא ילד חמוד. בטח תקבל עליו כמה מאות. מוכנה להקשיב לי רגע? אני כל היום פה איתו. ואני כל היום בעבודה. הוא בוכה. כן, הוא בוכה. אין לי כוח לקום, מצטערת. אל תקומי, רק תקשיבי לי רגע. איך אפשר לשמוע משהו חוץ מהבכי שלו? אותו סיפור, כל לילה. איך אתה לא מתבייש? לאן הם נעלמו? לאן מי נעלם? החיים, החיים שלנו. לפני שנה הם עוד היו כאן. זה החיים. אני מציעה שתתבגר. זה לא חיים, איריס. זה כבר מזמן הפסיק להיות חיים. ובדיוק על זה אנחנו צריכים לדבר. אנחנו לא... הוא בוכה. כן, הוא בוכה. תינוקות עושים את זה לפעמים. אתה לא הולך אליו? אני מנסה להגיד לך משהו. אבל הוא לא מפסיק לבכות. איריס. אני חושבת שזה מיגרנה. מתחילה לי מיגרנה.
הוא בוכה. כן, הוא בוכה. אני רק מקווה שזה לא גידול. בבקשה, תעשה שזה לא יהיה גידול. איריס, חשבתי על מה שאני הולך להגיד כבר הרבה מאוד זמן. כמה חודשים ליתר דיוק. זה לא היה לי פשוט, אבל בסופו של דבר אני... שומע? שומע. שקט. דממה, הוא הפסיק לבכות. אולי הוא מת. חושבת? אולי הוא נחנק, בלעת הלשון. אומרים שזה נפוץ אצל תינוקות, לא? או אלוהים, אני אלך. אם לא אני, הרי שום דבר לא היה קורה פה. אקלים טרופי. תמיד תהיה מוכן להפתעות. ידעתי. ידעתי שהלילה יקרה משהו. תרגי, עוד לא קרה שום דבר. שום דבר. שמעת איזה צרכה? סרחונת. צרכה כזאת חייבת להיות משהו. בטח פרצו למישהו הביתה. שור! שור. לא. זאת הייתה צרכה דרמטית מדי בשביל שור. אולי זה אונס. תחילתו של אנס סדרתי. אנס סדרתי? לא. יש לי את זה. זה היה רצח. רצח מדרגה ראשונה, רצח בדם קר! איש חכם פעם אמר שציור מצטער על פי האדם שמצייר אותו. משה, זה הרגע שחיכינו לו. מעכשיו שום דבר כבר לא יהיה אותו דבר. קידום, פרסום, תהילה! את יודעת, יכול להיות שראתה עכבר או ג'וק. אנשים נוהגים לצרוח כשהם רואים ג'וקים. משה. ליאור, הוא איננו! מי? מי? הבן שלך, סמי! מה זאת אומרת, איננו? איננו מת או איננו לא שם? הוא נעלם! מה? מה ברור במה שאמרתי, ליאור? את בטוחה? אולי הוא איזה מוצץ ולא שמתי לב. בטח שאני בטוחה. לא, זה לא יכול להיות. ככה בלי ששמענו כלום. לאן הוא נעלם? בינה, אני ארוג אותך. תתקשר למשטרה! לא, חכי רגע, בטוח שכל זה הסבר הגיוני מאוד. נכון. אולי הוא חיכה שנירדם, גנב את האוטו, ונסע לפה בדרום העיר, להקפיץ מטרנה עם החבר'ה. מה אתה אומר? בטח שזה לא יכול להיות. תתקשר למשטרה, תעשה משהו פעם אחת בחיים שלך. איפה הטלפון? לא יודעת, אתה דיברת האחרון. כל השיחות לילה שאתה מנהל. עם מי כבר יש לך לדבר כל כך הרבה? זו עד שדיברתי עם אמא שלך. 7 שעות היא סיפרה לך כמה שבעלך אפס. מדהים כמה יצירתית היא נהיית כשזה מגיע אליי. אתה לקחת עוד שיחה אחרי זה. בחדר השני. עבודה קראת לזה. מעניין שזה תמיד אני. איפה הטלפון לעזאזל? אני פשוט לא מאמינה שזה קורה לי. מי זה? משטרה, לפתוח. אולי מצאו את ירוני. אתה לא הולך לפתוח? אני הולך, אני הולך. לא משנה, אני אלך. חבל שהבן שלך לא יכול לראות מי זה הולך לדלת בשבילו. מה אתה עושה? עם חיוך ואקדח, השגתי הרבה יותר מאשר רק עם חיוך. על כפון. אז במה אפשר לעזור? הבן שלנו. הוא איננו. אבל את הריסה. לא. הוא נעלם. חטיפה. זה יותר גרוע ממה שחשבתי. חטיפה? כן, ככה זה נראה. בזמנים כאלו, אני מצטער שלא הקשבתי לאימי כשהייתי צעיר. מה היא אמרה? אני לא יודע. בואו עכשיו. דאגלס, אדם. טוב, אנחנו נצטרך את הפרטים המלאים. באיזה שעה זה קרה? באיזה שעה זה קרה? ממש לא מזמן, אנחנו היינו במיטה. שמענו אותו בוכה. ואז הוא הפסיק. ואחד לא קם אליו. ואף אחד לא קם אליו. כשקמתי הוא כבר לא היה. יש ראיות כלשהן? כן. ראיות? ראיות? ראיות. מכתבים, קלטות, איומים, חלונות שבורים, דלתות פרוצות, צרות שהעידו על מאבק, פיסות, בגדים גרועים, הפרשות, מהחלל החיצון, רוק, זר, אדם, חבלים, יריות! לדוגמה. לא, אין כלום. יש לכם אויבים כלשהם? מישהו שהיה מעוניין לפגוע בכם באופן אישי, ולכן היה לוקח את התינוק? לא, מה פתאום? לא, מה פתאום. אתם בטוחים. תחשבו טוב. הם בטוחים ב-100%, אין אויבות, הלאה. טוב. אני מציעה שאתה תתלווה אלינו לתחנה להגיש תלונה. ואת תישארי כאן למקרה שמשהו יצוץ, ובינתיים פשוט לחכות בסבלנות. זהו? זה כל מה שיש לכם להגיד לנו? אתם לא אמורים להיות מומחים או משהו? גברתי, כל המומחים הם למה שהיה, ואין אף מומחה למה שיהיה. דוד בן גוריון. Thank you.
לראות אותך. כמה התגעגענו, אין לך מושג. מעכשיו אתה תראה. הכל יהיה אחרת. אבא יביא לך חלב, וחיתולים, וצעצועים. כמה כיף יהיה! ועוד כמה שנים, אתה תלך לגן. ומשם לבית הספר. ואז לצבא. אתה תהיה טייס, יוני. טייס גדול. ואתה תעשה לנו שלום. ככה גבוה גבוה מהשמיים. ואנחנו נהיה גאים! כן, יש בעיה? ראית איזה בחור בדרך? לא, לא ראיתי אף אחד. אני סתם פה עושה טיול עם הבן שלי, הוא לא נרדם. הבן שלך? כן, כן, בן זקונים. סליחה, אבל מה את עושה פה בשעה כזאת מאוחרת בלילה? אין לך דברים יותר טובים לעשות? לא, האמת שלא. הוא חמוד, איך קוראים לו? יוני, קוראים לו יוני. זה שם יפה, זה קיצור של יונתן? לא, רק יוני. אתה מתוק אתה? נעים מאוד, אני בלה... אך, יבן זונה! אני לא מוכנה שתקלי לי ליד הילד! אני לא קלטתי ליד הילד, אני קלטתי את הילד! יופי, עכשיו תראי מה עשית! השור הזה, כמעט הורידי את הילד? כנראה שזה הגיע לך! הגיע לי? תוכל לי את האצבע למקומות שלא שייכים לה, ואחר כך הוא בא בטענות! תינוק! הוא יודע אם זה אצבע או בננה? תגיד לו! אז הוא נותן ביס! זה עם סיסיק! סיסיק! ואני בואי אם הוא לא נותן ביס! אז אני כבר הייתי דואגת! אבל הילד הזה... הילד הזה בריא כמו שור. אין מה לדאוג. טוב, שלום לך. אנחנו צריכים ללכת כבר מאוחר. אבשלום! אבשלום! מרים, איפה היית? אתה לא תאמין איפה שאני הייתי. דאגתי לך! חשבתי שאולי כבר לא תחזרי! אני הבאתי לך את המתנה הכי טובה שאתה יכול לקבל אי פעם. מה כבר יכולת להביא לנו באמצע הלילה? תעשי לי טובה ובואי נלך לישון. אני עייף. לא. קודם מתנה. תעצום עיניים. אתה יכול לפתוח, תפתח! מה זה? הנה אתה, חתיכת כלב מסריח, בן זונה מזוהן, בהמה כפויה טובה שכמוך! גבר עלוב נפש. אתה יודע מה השעה? מי אתה חושב שאתה? שאתה מרשה לעצמך להתנהג אליי בצורה כזו? אני מאוד מקווה שיש לך תשובה לעניין. מאוד, מאוד מקווה! אתה מכיר את האישה הזאת? לא. לא? תראי, אני מאוד אדל לך אם תשאיר אותנו כאן, פשוט... יש לי איזה עניין קטן שאני צריך לסגור. אז אתה כן מכיר אותה. היא חשודה במשהו? לא, מה פתאום. טוב. אז אני אמתין לך בתחנה, ונמשיך את החקירה משם. מה את חושבת שאת עושה? מה אני עושה? אני יושבת פה, כבר יותר משעה, מחכה תשובה ממך, זה מה שאני עושה! את לגמרי עברת הגבול הפעם, אני ארוג אותך, נשבע לך! אני משקשקת, ליאור! איפה הוא? איפה מי? זה לא צחוק! לא, זה לא, אני מחכה לתשובה. יאללה, תחזיר אותו עכשיו ולא יקרה כלום. רק תגידי לי איפה שמת אותו ובואי נגמור עם הסיפור הזה. אני לא מבינה אותך. מה אתה רוצה ממני? איפה הבן שלי? הבן שלך? מה לי ולבן שלך? לקחת אותי. לקחת אותו כדי לאיים עליי, ואני רוצה אותו בחזרה. עכשיו, את מבינה? לא, אתה השתגעת לגמרי. מה יש לי לעשות עם הבן שלך? בבקשה תגידי שזו את שלקחת אותו. בבקשה תגידי שזו את. ליאור, אני לא... אין לי שמץ שמוסף. כי אם זה לא את, אז זה ממש נורא. אוי, זה ממש נורא. הבן שלי, לקחו לי את הילד. מה? מתי? עכשיו. עמדתי לספר לאיריס שאני עוזב, ופתאום הוא נעלם. את לא היית עושה לי את זה, נכון? את לא היית לקחת את ירוני ולא מגלה לי את זה? אתה עמדת לספר לאיריס שאתה עוזב אותה? בלה! מה יש לך? מבינה מה אני אומר לך? הבן שלי, לקחו לי את הילד! עברה פה מקודם איזה זקנה משוגעת עם תינוק.
זה באמת היה די מוזר עכשיו שאני חושבת על זה. איך הוא נראה? מה זה איך הוא נראה? קטן וקרח. תינוק. אבל אני כן זוכרת שהיא אמרה שקוראים לו יוני. הוא נשך אותי, כמעט עובד לי את היד. זה בטוח לרוני. הוא בשלב האוראלי, נוגס בכל דבר שנכנסו לו פה. רגע, אני חושב שיש לי כאן תמונה שלו. מה את עושה? אני אתן לך את התשובה שלך, אחרי שתהיה לי את התשובה שלי. תגידי לי, המוח המיניאטורי שלך לא הצליח להבין מה קורה פה? חתיכת פסיכופתית, אני מדבר איתה חיים ומוות. גם אצלי זה חיים ומוות, ליאור, גם אצלי. אתה חטפת לי את הלב ואני רוצה אותו בחזרה. אני רוצה תשובה. אני לא יכולה לתת לך תשובה עכשיו. עכשיו? אם ככה, אז לא. מרוצה? לא רוצה ואף פעם לא רציתי. עכשיו תגידי לי אם זה הוא או לא. חירה. אני שונאת אותך היום. אני מצטערת על היום שבו הכרתי אותך! אין לי זמן למשחקים האלה עכשיו! עכשיו תגידי לי לאיזה כיוון הלכה הזקנה! לשם. יא מה עשית? עשיתי את הדבר הכי נכון שהיה ניתן לעשות באותו הרגע. כל אחד עם לב היה עושה כמוני. עוד מעט. יבואו לקחת אותנו! אנחנו נבלה את שנותינו האחרונות בבית הסוהר! זה מה שאת רוצה? אלוהים! מיליון! זה מה שאת רוצה! אני חושבת שהוא בחייך אליי! אנחנו מוכרחים להיפטר ממנו! הוא לא יכול להישאר מפה! אבל זה יוני, יוני שלנו! מתי כבר תביני שאין לנו יוני? יש לנו יוני! הנה, הבאתי לנו אחד! תסתכל ותראה! זה לא בסדר, מיריאם! את לקחת למישהו את החיים! את כל החיים! הוא לא יכול להישאר כאן! אבא! שמעת? הוא קרא לי אבא! אולי ככה רק לי... טוב, שלום, תודה, אתה לא תצטער על זה. מה את עושה פה בחוץ? אני מחפשת אותו, ליאור. תרגי, איריס. פגשתי... ראו אותו עם איזה אישה זקנה ברחוב. הכל יהיה בסדר, בואי הביתה, נתקשר למשטרה. חשבתי שכרגע היית במשטרה. לא... אני צריך לספר לך משהו, איריס. מה? מה אתה כבר יודע ולא מגלה לי, ליאור? מה קורה פה? אני רוצה לדעת. לא קורה כלום. בואי הביתה, לא עוזר שאנחנו עומדים כאן באמצע הרחוב. טוב, אז באתי וסיפרתי לכם את כל מה שראיתי. עשיתי את שלי. עכשיו, יש לי דברים קצת יותר חשובים מאשר לבלות אתכם. את עדת ראייה, אין לך ברירה. עכשיו, את בטוחה שראית אותה נכנסת לרחוב הזה? בטוחה במאת האחוזים. יופי, זה רחוב ללא מוצא. משה, אנחנו מוכרחים להמשיך לחפש. אני לא מחפש, אני מוצא. כריסטופר קולום. וואו, איזו אסרטיביות. תודה. היכרות שמתחילה במחמאה, תתפתח לידידות אמת. אוסקר וואי. אוסקר וואיל. אוסקר וואיל. אני עדיין לא בטוחה שזאת לא את שלקחת את התינוק. מי יודע מי את? מה אתה? אני מאוד מקווה בשבילך שהזקנה הווירטואלית הזאת שלך תצוץ בקרוב. אחרת יהיו לך הרבה מאוד הסברים שתצטרכי לתת, את מבינה? הרבה מאוד! אז... את אוהבת מוזיקה? כן, איך ידעת? גם אני. וואו, איזה צירוף מקרים. כן, ואת גרה פה בסביבה? כן, פה בסביבה. גם אני, איזה צירוף מקרים. אז אנחנו ממש שכנים. וואו, שכנים. וואו, שכנים. הנה, זאתי, זאת הזקנה שראיתי קודם עם הילד. את בטוחה בזה? בטוחה במאת האחוזים, זאתי. היא אמרה שקוראים לו יוני, כן? ערב טוב, גברתי. ערב טוב. אנחנו צריכים לשאול אותך כמה שאלות בנוגע לזה ששאלו אותך מוקדם יותר הערב מסתובבת עם תינוק. מה זה? אין לי מושג על מה אתם מדברים. האישה הזו כאן טוענת שראתה אותך מסתובבת עם תינוק יותר מוקדם בשעות הערב. היא טוענת שקראת לו יוני. האם יושבת בדברת? את לא זוכרת? ראו שכמעט הורידי את היד. זה עניין רציני ביותר, גברת. איפה הילד? לקחתם מישהו את הילד. את מבינה בכלל מה עשית, גברת? תתביישו לכם! תתביישו! יוני מת! מת, מת, מת! יוני מת! יש לכם שמץ של מושג?
למה את מתכוונת? יוני נלקח ממני שעות ספורות לאחר שהגיע לידיי. אבל איך גברת? איך הוא מת? סתם ככה, הפסיק לנשום. טוב, את תצטרכי לבוא איתי לתחנה. ואת תלכי לספר להורים מה קרה בינתיים. אז מה, הוא בטוח מת? למה? זה משמח אותך? לא, מה פתאום? פשוט... פשוט מה? לא, סתם, אני... הבנתי. תודה רבה על העזרה, את חופשייה ללכת עכשיו. אז אני הולכת הביתה. הביתה. נשים אותך כאן ו... בוודאי כבר תמצא את הדרך הביתה כי לדברים טובים באמת יש נטייה למצוא את הידיים הנכונות אני לא דואג לך כל החיים עוד לפניך קטנצ'י הכל יהיה בסדר תשמור על עצמך עכשיו ליאור שלי, שלי, שלי! אני לא מאמינה. זה אתה. זה באמת אתה. זקנה מטורללת, חולת נפש. יוני מת. הנה הוא. בריא ושלם. נבהלה וזרקה אותך, אה? הזקנים האלה. פחד אלוהים השני הייתם. בוא חמוד, בוא נלך הביתה. בלה תיקח, יא בן זון! טוב, לפחות אנחנו יודעים שזה באמת אותה. את רוצה אולי להסביר לי מה אני רואה פה? מה? אה, לא, את לא מבינה, אני כרגע... תתרחקי מהגיב, ילד, גברת. די מתענה ותרחקי מהגיב. רגע, תני לי שאלה להסביר. יהיה לך מספיק זמן להסביר את הכל בתחנה. יש לנו תולת רחמים שכמותך אין לך בושה? את לא מבינה. אני מבינה הרבה יותר ממה שאת חושבת. שני הורים מומללים יושבים עכשיו בבית, חושבים שהילד שלהם מת. זה מה שאני מבינה. לא עשיתי את זה, אני נשבעת לך. קצת יותר מדי צירופי מקרים ללילה אחד, את לא חושבת? אני פשוט יצאתי אותו שם. אני באתי להחזיר אותו הביתה, אני בדיוק בדרך לשם. וזה בדיוק מה שנעשה עכשיו. אנחנו נלך להחזיר את הילד הזה הביתה להורים שלו. ואת תספרי להם בדיוק מה עשית, את מבינה? את כל התכסיסים המלוכלכים שלך. אני לא עשיתי את זה. אני אף פעם לא טועה. תודה. תודה רבה לכם. איפה מצאתם אותו? זאת את? את מצאת אותו? כן, מצאתי אותו ברחוב. תודה, אני חייבת לך את החיים שלי. את לא מבינה מה עבר עלינו. מה היא עושה פה? מצאתי אותה ברחוב, מסתובבת עם הילד שלכם. שיקרת לי? לא, מה פתאום? תתרחקי ממנה! ליאור, מה קורה לך? תתרחקי ממנה! פתיחת מטורפת, אני לא מאמין איך יכולת לעשות לי דבר כזה. ליאור? מי זאת האישה הזאת? האישה הזאת חטפה לנו את ירוני. אתה בטוח בזה? בטוח ב-100%. היא אמרה במפורש שהיא רוצה שהילד הזה ייעלם. אני לא עשיתי את זה. אני הולכת עכשיו לשחרר אישה חפה מפשע. אני פשוט מצאתי אותו שם. בחיי, אני לא הייתי עושה דבר כזה. בחיים לא הייתי עושה דבר כזה. ליאור, אתה חייב להאמין לי. רק את היית מסוגלת לעשות לי דבר כזה. ליאור, מי זאת? זאת בלה. כן? היא... זאת. זה בסדר. אני חושבת שהבנתי. אני לא עד כדי כך טיפשה, אתה יודע. אני מצטערת, אני חושבת שאנחנו נלך עכשיו. זה היה טוב. אני התכוונתי לספר לך הכל. כמה זמן זה נמשך? אני אוהב אותך, רק אותך אני אוהב. כמה? שנה. שנה. וחצי. שנה וחצי.
אני יודע שזה נשמע רע, באמת שאני יודע, אבל אני רוצה שתדעי שאני אוהב רק אותך, רק את, איריס, רק את! אתה יודע, זה מצחיק, כי בן אדם אמור להיות עצוב כשהוא מאבד משהו שיקר לו. אבל אני לא מרגישה כלום, ריק. אתה כבר מזמן לא שלי, ליאור. עכשיו זה פשוט רשמי, זה הכל. את חופשייה ללכת עכשיו, גברתי, תפסנו את הפושעת האמיתית. מה זה? הייתה לי הבנה, זו האישה הזו כאן שחיפה את התינוק. בבקשה תגידי לנו את האמת. אני. או, תודה. אני לקחתי את התינוק. על מה את מדברת? את אמרת שהילד מת. מצאנו אותו כאן עם האישה הזו בריא ושלם. זה יוני שלי שמת. הבן שלי. לפני 30 שנה. התגעגעתי, אז הלכתי לקחת לי יוני חדש, רק לקצת. רק לקצת? את חטפת אותו? אני, רק אני. סיפי? אני מצאתי אותה ברחוב עם הילד, מה הייתי אמורה לחשוב? היית יכולה להאמין לי אולי? היית יכולה להאמין לה אולי? אני פשוט לא מבינה איך הייתי ככה. אני חושב שאת חייבת התנצלות לגברת. מה? לא שמענו. סליחה, גברתי, אני מצטערת. אז בואי נחזיר אותך לתחנה. אני פשוט לא מבינה את זה. אני אף פעם לא טועה. בחברה סגורה, שכל אנשי האשמים תמיד, הפשע האמיתי האחד והיחיד הוא להתאפס. היי, סמך, תומסון. אז למה בעצם המשפטים האלה כל הזמן? אני לא יודע, אולי כי אין לי מה לחדש. חכמים ממני, כבר אומרת כל מה שיש להגיד. אבל בטוח יש עוד משהו שלא אמרו. אין, אמרו הכל. יש, פשוט עדיין לא רוצה. אני גם לא חושב שאני אמצא, אני לא בטוח שאני בן אדם מעניין במיוחד. אתה דווקא מהאנשים היותר מעניינים שפגשתי לאחרונה. את כנראה פשוט לא מסתדרת עם האנשים הנכונים. זה נכון. את יודעת, אנחנו שכנים, אז אם במקרה השעמום יגיע למצב ממש בלתי נסבל, את מוזמנת לבוא לבקר. וואו, איזו אסרטיביות.